אוקיי, אז בואו נקרא עוד פעם. האדם רגיל להאשים את המציאות שהיא לא מובנת ולא ברורה. זה הבלוק שאתה רואה אותך נפרדים. כן, אבל אני אומר את זה מה... זה כאילו מה... יבוא יום שאתה גם לא תבין את השאלה שלך עכשיו. כי אתה לא תבדיל בין להבדיל לבין לא להבדיל. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. אתה מבדיל בין מישהו שמבדיל ומישהו שלא מבדיל, אבל יבוא יום שגם זה לא תבדיל. כמוני, אתה יכול להבדיל וגם בתוכך לא להבדיל. זה לשלמות, שאתה גם יכול להבדיל ולא להבדיל פה זמנית. ללכת עם הרגשה שלא מבדיל, בפנים. כשאין לך הבדל כבר, מבדיל או מבדיל לסוד הרע. זאת אומרת, טוב רע, אומר זה אותו טוב, להגיד זה טוב זה רע, או להגיד הכל טוב או להגיד הכל רע, זה מבחינתך אותו דבר, אין הבדל, אותו דבר. אבל אם אתה